יש פה מעלינו. לא, אבל יש גם תאנה שם מאחור. מה? כן, כן, שם יש תאנה, זה עץ אגוז. אני אומר אנטינה, חבר'ה אומרים לי, אבל זה עץ אגוז. על כל פנים, ומעלינו משטרת אנטינה. עכשיו, הבריטים בונים כאן את מבנה המשאבות ולדחוף מכאן מים לכיוון צפת. אנחנו גם, כשתסתכלו טוב, תתקלו, גם אם לא תסתכלו טוב, תראו צינור בגדה השמאלית, הוא הולך ככה בין הסלעים, הוא לא בשימוש יותר, אבל הוא קיים, עדיין השאירו אותו. יש לו עופרת? אני מניח. כן. שאבו מים, שאבו מים מפה לצפת. באיזשהו שלב, סוף שנות ה-30, אחרי, בזמן המרד הערבי הגדול, והפרעות שהם עושים בכל מיני מקומות, ובלגנים, הבריטים מחליטים לשמור על המים, והם בונים את מבנה המשטרה. זו אותה תקופה שהם בונים את כל מבנה המשטרה שלהם לאורך גבול הצפון, ובכל מיני מקומות אסטרטגיים. זה יכול להיות אסטרטגי בגלל מים, זה יכול להיות אסטרטגי בגלל צומת חשוב, או דרך, או גבול. שם הם בונים את מבני המשטרה. אנחנו מכירים את חלקם כמבני תגר, כמו שנקרא. אבל זה לא המקרה פה, אבל זה מבנה דומה. אז יש לנו גם את מבני המשטרה. עם השנים הפסיקו לשאוב פה, לא צריך יותר. היום יש חברת מקורות שמספקת מים בדרכים אחרות. גם כן בצנרת, אבל השאירו קצת כאן מים לטבע. עכשיו, מי ששם לב, היה גם קצת מים בנחל מירון קודם לכן, די בהתחלה. יש שם צינור פגום, ומזרים קצת מים לטבע, זה נחמד וטוב לנו. מפה עד לברכות צחבי, כמו שאמרתי גם באוטובוס, יש מים כל השנה. זה נחל איתן, יש לו בריכות יפות, אתם תראו את זה לאורך הדרך. אנחנו נעצור בבריכות האחרונות שלו, שיכולות בריכות צחבי, נוסיף שם כמה מילים על הבריכות, על הנחל, על מבנה התחנות שיש פה וכו'. אתם תראו לאורך הדרך מבנים הרוסים, חלקם ממש שאריות וחלקם גם יותר גדולים. המבנה הגדול האחרון שלנו ממש צמוד, שולט על בריכות צחבי. כולם, רובם, לא כולם, סליחה, רובם מבנים של תחנות קמח. הוואדי הזה, דרך אגב, וואדי עמוד, אתם יודעים מה קוראים לו בערבית? לא, למון זה פה. טווחין, וואדי טווחין, לטחון, תחנות. יש פה, ספרו 27 תחנות קמח. עכשיו, לא כולן היו בשימוש באותו זמן, בשנים שונות, אבל 27 תחנות קמח, אנחנו נמשיך לראות אותן בהמשך, כל פעם נעבור, יש איזה גשר אבן יפה ששימש בהמשך וכו' וכו'. יש פה גם מבנה של אכסניה, כי החבר'ה הגיעו, נוצר תור ארוך, והיו צריכים גם להעביר את הלילה פה. אז יזם מקומי בנה פה גם אכסניה, זה בדרך איפשהו לא נעזור במיוחד. ויש פה מבנה שלישי, יחיד מיוחד, שאני עוצר לידו, כי הוא מיוחד. יש פה משהו מיוחד, אז אני אפילו לא אומר עכשיו, אבל מי שהיה פה מכיר, אני אגיד את השם, מבטשה. עד לשם, מבטשה. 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 יש שם, אומרים מכבסה או מכבסה? מכבסה. אז מה זה? אם זה עם כסף או בלי כסף. אוקיי, חבריי, אנחנו נמשיך. תהנו מהמסלול, והעצירה הבאה תהיה ליד מבנה המבטשה.